ועכשיו אפצח בבידוי. בצעירותי ירדנה הרזי הייתה האלילה הגדולה שלי. צהריים טובים ירדנה הרזי. חיים מיכל, מה שלומך? ככה להתחיל ככה לפתוח שיחה, אני כבר נבוכה. לא, אין לי מה להיות נבוכה, אני זאת שצריכה להיות נבוכה. טוב, אוקיי, אנחנו נתגבר על זה ונבלה. בדיוק, זה העניין. אז שמענו עכשיו את כשהגברים רוקדים, את ביחד עם דנה אינטרנשיונל, ספרי לנו איך נולד שיתוף הפעולה המגניב הזה ביניכן. כן, שיתוף הפעולה המגניב הזה הגיע דרך שיר ששמעתי אצל פוליקר ונדלקתי עליו, וגברי מזור ואורן בראל, אנחנו עובדים ביחד. גברי מזור ככה מיד עבריק ואמר שלדעתו אני צריכה לשיר את זה בדואט, ואז בשיחת ועידה בין שלושתנו, אורן בראל, גברי ואני, ככה זרקנו שמות לחלל האוויר, ואני פתאום בא לי דנה בראש, מה שנקרא. כן. כשאמרתי את השם דנה, אז נהיה שקט על הקו, הייתה התלהבות כללית, פנינו אליה, והיא נענתה במיד התלהבות, כי השיר מצא חן בעיניה. זהו, זה שיר שעושה מצב רוח כל כך טוב, שאין שום סיבה. אבל לקח לנו חצי שנה לפצח אותו לכיוון הזה, זה לא היה אוטומטי. אז חצי שנה של עבודה קשה, ובסוף זה משתלם לכולנו. אחלה, כן. ואני מבינה שהשיר הזה ייכנס לאלבום הבא של דנה. נכון, וגם לשלי. וגם לשלך. אז אנחנו מחכים כבר לשניהם, ואני גם יודעת שאת מופיעה בלי הפסקה. נכון, אני מופיעה הרבה, וגם בהופעות פתוחות, וגם בהופעות סגורות, ובסתיו הקרוב אני באמת מתחילה את ההופעות היותר אינטימיות בברלה ובזאפה, תל אביב, זאפה הרצליה. יפה. עוד סיבה שאנחנו ממש שמחים לדבר איתך בתוכנית היא דווקא בגלל האהבה שלך לבעלי חיים, ואת מאוד פעילה בתנו לחיות לחיות, ואנחנו מאוד אוהבים פה גם בעלי חיים, וזה חשוב לנו מאוד. אז נכון, ספר לנו קצת על... נכון, יש לי הרבה שנים כבר הוראת קבע ולתנו לחיות לחיות. כן. אני חושבת, תדעת ככה בסוגריים, אבל אני קוראת ככה לקוסמוס, אתי אזמן צריכה לקבל כבר את פרס ישראל על הפעילות המבורכת והקדושה שלה. בכלל, כל האנשים שעושים דברים למען בעלי חיים הם נכון. אנשים קדושים מבחינתי נכון. לפחות. זו סיבה למשל, שאני רואה את השרפות בטלוויזיה, אני ישר מחבה, נכון. אני לא עומדת בזה, כן. כי אני חושבת מיד רק על בעלי החיים. זה פשוט מזעזע, ואני חושבת, אם אנחנו מדברות עכשיו על הנושא הזה, אז בימים חמים אלה, פשוט כל אחד מאיתנו, שים איזה כלי פלסטיק עם מים, ככה ליד הבתים, ליד בחצרות הבתים, ליד הבתים שחתולים ודורבנים, אני לא יודעת מי, שיוכלו לשתות מים. אני מסכימה איתך, ואני אחזור שוב על משהו שאמרנו פה לפני כמה זמן, על שאלה שקיבלנו בפייסבוק, אם זה לא בזבוז מים לשים מים לחתולי רחוב, אז זה לא בזבוז מים, ואפשר לשים להם כל יום מים, וזה אפילו מעשה טוב מאוד, ושום בזבוז אין כאן. ואת תמיד היה לך כלב, את תמיד גידלת כלב, ואפילו הגיע לאוזני שמועה, שהיה לך כלב שהכיר את כל השירים שלך בעל פה? כן, הוא הכיר לא רק את השירים שלי, הייתה לו בחנה מוזיקלית, הוא גם הכיר למשל את אותות הטלוויזיה, הוא הכיר את ה... את ה שר יחד עם זה, נגיד האות של מבט, בטח שאת השירים שלי כאילו הייתי באופן. כן. וזה היה מדהים, וצילמנו אותו גם, תיעדנו אותו כדי, כי אף אחד לא מאמין, כולם אומרים אוברטונים, זה לא אוברטונים, הבחנה מוזיקלית, זהו, מדהים מדהים, אבל הוא נפטר בצבע טובה. והיום גם יש לך כלב? שמוליק. שמוליק, אז... כן. הוא היה קשור באיזה רפת, את יודעת, בשל של עוד ברזל. הוא עכשיו שוכב על המיטה שלי, תוך כדי שאנחנו מדברות. לא, אני מכירה את זה. כן, אני מכירה את זה. שאני באה הביתה ואני מוצאת על הספה את תושבת הבית שלא יצאה לעבודה בבוקר. אז תשמעי, קודם כל היה לי מאוד כיף לדבר איתך. גם לי. ושיהיה לך המון בהצלחה, ואנחנו מחכים לעוד ועוד שירים ממך, ולעוד דברים כיפים שתעשי לנו בהמשך. אחלה, אני עובדת על זה. ירדנה הרזי, תודה רבה. תודה רבה, מיכל. ביי ביי.